תודה רבה לך. טל פרובצ'נקו, המייסד והבעלים של חברת ליברה פסטיבל, בית אפליקציות לאייפון. יש כמה חברות כאלה, יש לומר, מאז שיצא המוצר הזה, אפל הוציאה אותו, אז המון חברות אמרו, איך אנחנו יכולים להסתפח לגל ההצלחה. אז עוד מעט מגיע, כך התבשרנו, האייפון מקבל אישור רשמי לעלות הארצה, ואתה עובד, מקדם אותו. בעיקרון אנחנו לא מקדמים את האייפון עצמו, אנחנו באים ועושים אפליקציות שזה בעצם תוכנות לאייפון. האייפון הוא בעצם סוג של מחשב, ואנחנו יכולים לבוא ולעשות עליו מה שאנחנו רוצים, תוך שימוש בפיצ'רים המגניבים שלו, של הג'יירו ושל המצלמה וה-GPS. כן. אז מה אתם עושים? אז זהו, אנחנו בעיקרון בהתחלה התחלנו מאפליקציות יותר בכיוון, בוא נגיד, הבידורי נקרא לזה, שהם יותר בשביל הפאן והמגניב, ושאתה יכול להראות לחברים שלך בתור משהו שבאמת נחמד להראות בגדג'ט הזה. מה למשל אפשר לעשות עם המכשיר קסמים הזה? יש לנו נגיד איזו אפליקציה אחת שהגיעה ממש לטופ סלר באירופה ומספר 20 בארצות הברית. לא קרה לי שזה מכשיר אלקטרוני בזמן אמת יעבוד. בזמן שידור יעבוד, לא קרה. בוא נראה אם האייפון עובד. גם זה כנראה לא קרה. אז אתה בא... למשל מצגות, ראית פעם שמצגת תעבוד? לא עובד. רגע, אז תראו, אתה בא, אתה נושף פה בעצם. אתה נושף. נושף, כן. נשפת. כל המסך מתכסה עדים. כן. עכשיו אני יכול לבוא ולרשום על זה נגיד ערוץ 10. כן. אתם רואים? כן, יפה. אני מנער, וזה הופה. נעלם. כן. אז זה נגיד משהו אחד. מי צריך את זה? אני חושב שאורי גלר עושה פחות מזה, מי לא? צריך את זה לעזאזל? בדיוק. לעשות עדים, מי צריך? הנה, משקפיים, מנגבים אותם בעניבה, ואני ממשיך לא לראות בעין. כן, אבל אני אראה לך, אתה יכול גם, יש לנו עוד איזו אפליקציה משעשעת שעשינו, שהיא נותנת לך את האפשרות לבוא ולצלם את מי שאתה עושה, שזה אתה לא יכול לעשות עם המשקפיים. נכון. הנה, נגיד אני מצלם את מוטי. כן. ועכשיו אני בא, שים לב. אתם רואים פה את הזה, אני מסמן אותו. כן. יש רעש כזה של יריקה, ועושים... יורק עליי, תראה מה זה. כן. יורק עליי, זה פנטסטי. אתה גם מקנח את האף עליו? את זה פתאום אתה אוהב. פתאום זה נראה לך. זה כבר לא משקפיים, ואת זה אתה אוהב. כמה שעות אדם מושקעות בטכנולוגיית היריקה הזאת? אז זהו, אז בעיקרון חשוב להבין שזה האפליקציות שעשינו יותר בשביל ניסוי כלים של האייפון. כאילו בעצם להבין איך זה עובד, איך להשתמש במנגנונים של הנגיעה והכל, איך עובד כל העניין של השיווק, כלומר להתחבר לדרכי שיווק. ואני אחרי ההדגמה שעשית לנו, כמה מצופי התוכנית הזאת אומרים, אני מוכרח עכשיו דבר כזה. ודאי, אבל תבין, הם עוסקים בעיקר באפליקציות לחברות, לשימושים של חברות עסקיות. למשל, חברה שמתחרה בחברה אחרת, הוא מסדר את החברה האחרת עם יריקות. עם יריקות, כן. אז אני לא מניח שמזה אתה תוכל להתפרנס. זהו, האמת שבעיקרון אפשר לעשות מזה כסף בעיקרון, אם האפליקציה היא טופ סלר כמו האפליקציה הראשונה של העדים, עושים מזה כסף, אבל אנחנו עכשיו יותר מתמקדים בעצם במגזר העסקי, ובכל הנושא של אפליקציות נגיד פיננסיות, אפליקציות שמראות דברים שקשורות למניות. תן דוגמה למטומטמים, תן דוגמה. נגיד אתה רוצה לסחור בבורסה דרך הפלאפון שלך, אוקיי? אז אתה צריך לבוא ולעשות אפליקציה כזאת שתאפשר לך את היכולת הזאת, אוקיי? אתה תוכל בעצם לבוא ולראות את השערי מניות. אני יכול לעשות את זה דרך האינטרנט היום. כן, אבל כאן יש לך את זה בכף יד בכל שלב. אם אתה רוצה, נגיד, יש לך פה אפליקציה של מניות, שהיא מאוד מוכרת, שהיא נכתבה על ידי יאהו, שאתה רואה, היא מראה לך בעצם את רגע... היא מראה לך את הגרפים של כל המניות, והיא מראה לך את זה בצורה גם מאוד יפה כזאת, שאתה יכול לבוא ולראות בעצם את השער בכל יום ויום. ככה שזה יכול להיות מאוד טוב. נגיד אם יש לך אתר של חדשות או חברת אוטובוסים, רוצה לעשות אפליקציה בכל מקום שאני נמצא, היא תגיד לי מה הקו שאני הכי קרוב אליו, ושהוא יוביל אותי למקום השני, תוך שהיא מראה לי את זה על מקום. נוכל להגיע למצב שאני מדבר אל האייפון, והוא כותב את מה שאמרתי? בעיקרון כן, כאילו יש היום באייפון הדור החדש, הוא הכפילו לו את הכוח עיבוד,
יש לו יכולות של זיהוי דיבור, זה עובד באנגלית בינתיים, עדיין לא בעברית, אבל אין ספק שמתישהו זה גם יגיע לעברית, כן? שמע, זה די פנטסטי, אפשר להגיד. אבל כל זה היה. כל זה היה. לא, אבל בכל זאת, שיש לך את הכל במכשיר אחד. קומפילציה, אם יש אפליקציה, נגיד קומפילציה. לא, גם היריקות אני לא זוכר שהיה. הרבה תכונות שהיו ממילא, נכון, אבל הגאוניות של אפל זה שהם... הגאוניות זה בעצם... אבל אם אתה תבוא ותגיד שכל החידוש באייפון זה העדים, אז הגזמת. לא, זה היכולת שהם נותנים לך לעשות בעצם הכל, והדיסטריביושן לכל העולם כאילו בשנייה. דיסטריביושן, אפליקציה, קומפילציה. תודה רבה לך. תודה רבה, אדוני. אנחנו מסיימים כאן. תודה שצפיתם בלונדון את קירשנבאום. מוטי, תודה. כן, רגע, אני רוצה לעשות לך עדים. נרשום 10, שישאר לפחות על המשקפיים. אנחנו עוברים לחדשות.